המחאה הציבורית עולה הערב שלה. והמחאה הציבורית הולכת ומתרחבת. מפגן כוח מאוד מרשים של ההפגנה הזאת. 100,000 על פי הערכות לא רשמיות של המשטרה. עוד 10,000 בהבימה ועוד אלפים במוקדים אחרים ברחבי המדינה. גם בירושלים, מול בית הנשיא, בחיפה, בבאר שבע ובערים נוספות. שבר השיא של מספר המשתתפים מהשבוע שעבר. שבת שנייה של עשרות אלפי בני אדם. הפגנה אחת הגדולות שידענו בתל אביב. כי אם הדמוקרטיה תהיה חלשה, אז הכלכלה תהיה חלשה. ואנחנו עומדים להחזיר את הכלכלה 30 שנה אחורה. לעבור להתנגדות אקטיבית. ואם צריך, נלמד בשוויון תכלית. המאבק שלנו כאן הוא מאבק בחוקים שנועדו למסד גזענות ואפליה. מאבק בפוליטיקאים ציניים, חלקם מושחתים, הנחושים להגדיר מחדש את הצדק באופן חד צדדי, אנטי דמוקרטי, במחטף. שומר על כולנו! דמוקרטיה! דמוקרטיה! מה אתה מעולה לארץ שלי? לא להפיכה משטרית. מקווה שיתעוררו עוד ועוד. כמויות מסיביות שבאמת רק במחאה החברתית ב-2011 ראינו יוצאים לרחובות. לחמנו יחד למימוש החלום הציוני, בית לאומי, מדינה יהודית ודמוקרטית. הלקח שלנו מדמוקרטיות שקרסו זה שהצד השני פועל מהר וגם אנחנו צריכים לפעול מהר.